תתארו לכם לתכנן שכונה לגובה במרכז תל אביב. איך עושים את זה? ככה אנחנו מתכננים את זה. נמצאים בפרויקט דו תל אביב, 2 מגדלי מגורים עם 668 יחידות דיור. מדובר פה על שכונה. בסוף אותם אנשים שצריכים בבוקר להגיע לעבודה, לשים את הילדים במסגרות, כולם בסוף משתמשים בכביש המרכזי. בשכונה האנכית זה המעליות. יש לנו פה 8 מעליות לכל מגדל, רק כדי לאפשר לאנשים את הזמינות הזאת, ממש כמו תכנון של כביש. כדי לאפשר לכל דייר את החנייה שלו, אנחנו מדברים על 1,000 חניות שצריכות לרדת על 10 דונם. אנחנו צריכים לחפור עמוק מאוד בשביל לאפשר את כמות החניות האלה. כשמתכננים שכונה עם הרבה בניינים גבוהים, זה בניין גבוה, פה בניין גבוה, פה בניין גבוה, הרוח בסוף נדחסת בין הבניינים ומייצרת מנהרת רוח עם מהירויות גבוהות. אנחנו תכננו פה את כל המרפסות, את כל האזורים המסחריים, בחנו את הרוחות בכל כיוון וכיוון, כדי לדעת איך לעצור את הרוח המסוכנת, איך לאפשר את הרוח הנעימה. אני נמצא פה בחדר שינה. אפשר לראות פה שבעצם אין קירות. יהיה פה קירות מסך מזכוכית, מרצפה לתקרה, שמאפשר לנוף להיכנס לתוך חדר השינה, וזה נותן את הסטנדרט הגבוה במגורי יוקרה. מגדלים הם נמצאים בקטגוריה אחרת מבחינת התקנות, בגלל אלמנטים של מילוט מבחינת אש או רעידות אדמה, ובטח מבחינה של מה שאנחנו חווים בישראל, כל סוגיית המרחבים המוגנים. ברגע שאתה לוקח את הבניין ואתה מרים אותו 54 קומות למעלה, אתה צריך בתכנון שלך לתכנן אלמנטים של מילוט, אלמנטים של התמגנות ברמות אחרות. זה הופך להיות מיני גרעין של מגדל לכל דבר ועניין, ואתה צריך לתכנן את הדבר הזה, זה לא פשוט. בתכנון של מגדלים ואיך רוצים להשתפר, תמיד אנחנו רוצים לבדוק איך אפשר לייעל ולתעש את הבנייה. קירות מסך זה חלק מאלמנטים שמגיעים מוכנים, לגו אחד על השני, כדי להקים את המגדלים האלה כמה שיותר מהר. ככל שאתה מכיר את הדברים וככל שאתה מתעש את הבנייה שלך ואתה לוקח את זה בחשבון בתכנון, אתה רץ קדימה. Just